רב לכם, גל הפיגועים מתחדש. 2 ישראלים נרצחו בשומרון ו9 נפצעו בשני פיגועים בירושלים אירועי טרור מתרחשים בעיצומה של ישיבת ממשלה דרמטית על התקציב. בכפר ג'מעין רצחו רעולי פנים את האחים שלמה ומרדכי אודסר מן היישוב תפוח. בירושלים נמנע אסון כבד בפיגוע התאבדות במרכז העיר, 7 אזרחים נפצעו. השנה הגיעו לארץ רק 500 יהודים מרחבי תבל. יולי אופק מביאה את סיפורם של מי שהתעקשו לטוס לכאן כדי להתגייס לצוותי האמבולנסים הנוהרים לזירות הפיגועים. המסן גדול, יש לנו רק 500. סטייסי הינץ' הייתה כאן בסברו לפני שנה ביום הפיגוע. באה כמתנדבת לחלץ פצועים. I remember just driving as quick as possible, getting here and just seeing glass everywhere and black building and just bodies and just medics running. זה משהו מיוחד, אפשר להיכנס באמבולנס, לעבוד בארץ כמה חודשים, ואני פתאום רואה כל הארץ, מכל הצדים. לרגע זה נשמע כמו להצטרף למד"א ותראה את ישראל, אבל זה לא בדיוק כך. המשותף לצעירים האלה, קשר בלתי מוסבר לישראל ואומץ. כ-200 צעירים באו השנה ולעזור דווקא למגן דוד אדום. היוזמה של הסוכנות היהודית, המימון כולו מכספם של הצעירים. הייתי במאניו פיגוע, והיה בלגן מאוד, והרבה נפגעים, ואיתי היה תינוקת 9 חודשים, ולא ידענו איפה אימא, וזה מפחיד. אנחנו מדברים בתוך התחנה עם חברים, זה הטיפול שאנחנו מקבלים. בקרב 500 המתנדבים שבאו השנה, ולא רק למד"א, רופאים, מנהלי בתי חולים, חבר פרלמנט, ואפילו עקרת בית ה5 להריונה. בעבר היו אלפי מתנדבים מגיעים לישראל בשעת צרה, כך במלחמת השחרור, בששת הימים וביום כיפור. במלחמה הזאת מספר המתנדבים רק כמה מאות. התמונות האלה אינן התרחשות אמיתית, זוהי הדגמה לסוגי פציעות שרופאים אלה צפויים להתמודד איתן כשיחליפו רופאים צבאיים בזמן מלחמה. קבוצה זו, המונה 22 רופאים, הגיעה אמש מארצות הברית ומדרום אפריקה כדי להתנדב בישראל. I have services to offer, and if I can offer them, I'm here. If I can give moral support or personal support, I'm here. I think it's very important for Israel to exist and to continue, and I feel very good. מצב החירום בישראל, בעיקר מאז תחילת מבצע חומת מגן, עורר את יהדות הגולה. במסגרת התוכנית של הסוכנות היהודית להבאת מתנדבים יהודים מכל העולם, מבצע שהחל באפריל, הגיעו כבר 500 מתנדבים, מספר C בהשוואה לשנים קודמות. בשנים רגילות ישנם עשרות מתנדבים בלבד, כאלה שמגיעים בדרך כלל באופן ספונטני. הפעם האווירה בישראל, בעיקר על רקע החירום, יצר בקהילות הרגשת צורך מיוחדת. המתנדבים מגיעים על חשבונם לישראל ושוהים פה בין חודש ל3 חודשים. הם משתלבים במשמר האזרחי, בפנימיות לילדים פרועים הזקוקים לעזרה, וגם במגן דוד אדום. רייצ'ל סוסי נמצאת בישראל חודשיים, שבמהלכם הספיקה כבר לפנות פצועים גם מזירת פיגוע שהיה בנווה שאנן בתל אביב. I really wanted to come to Israel and to say I'll go next year where it's safer sounds rather empty, because if it is important, you make time for it and you suppose the risk is worth it. אני אוהב הלחץ המיוחד שיש פה בארץ, ובשוודיה לפעמים זה משעמם. אוהבים את הלחץ, בנג'מין שוקלים אפילו לעשות עלייה, האחרים מסתפקים בכמה חודשים ושבים לחול, שם ודאי שקט יותר.